ליגת הבורסה לניירות ערך. גם אחרי מחזור אמצע השבוע האחרון, המצב של הפועל רעננה ממשיך להיות אגום ביותר. הקבוצה של מנחם קורצקי שוב איבדה נקודות קריטיות, והחיפושים אחרי ניצחון ממשיכים כבר יותר משלושה חודשים. באותה מידה, גם המצב של הפועל כפר סבא רחוק מלהיות מזהיר. כשהקבוצה של אופיר חיים לא כובשת שער כבר חמישה מחזורים ברציפות, וגם היא נמצאת עמוק בתחתית. כמעט 1-0 שם, אבל אין מי שישים את הרגל אחרי שקייס גנם העביר את הרוחב. סיבוב טוב של קייס גנם, עושה להעביר את הרוחב, ברקמן שם לקח סיכון שלא הרחיק, וישראלי ניצל שם. אי הבנה בין השוער להגנה שלו, ברקמן אומר, לא נגעתי כי לא רציתי להפריע, אבל לדעתי ברקמן צריך היה להרחיק את הכדור הזה. והנה הזדמנות גדולה מאוד לכיבוש, יואב תומר, משם היה צריך לשים את זה במסגרת לפחות. ראורה, הנה החטיפה של ידין. איזה יפנה דסה למסירות כאלה לאנסה. איזה כדור, אנסה דואר כל הדרך, ברקמן על הדשא, אנסה מוסר, והנה 1-0. לא, האם הכדור עבר את הקו? זה מה שאנחנו רוצים לברר, והשופט אומר שכן, ואני חושב שהוא צודק. הנה הכדור הנהדר שאנסה קיבל מאור דסה, ברקמן נפל שם. הנה הגבה, הביטה, והכדור עובר את הקו, ובוודאות שלמה. אביב סולומון שהמרחיק, אבל מתוך השער, עם היד אגב. רבית שקשה לתת בה את התשובה הנחרצת, אבל הנה כאן זה עבר את הקו לדעתי. יש פה שער, ויש 1-0 להפועל רעננה, שער שאולי ירעיר את המשחק הזה. קייס גנם, השחקן שהכי הרבה מאיים בליגה. הנה הפריאט עכשיו, משתחרר יפה, מרים ראש, מוסר את הכדור למחמוד יוסף, ששובר לשמאל. הנה הכדור שלא נכנס, וגרינפלד אומר להמשיך. מה יחליט גרינפלד? שחקני כפר סבא משוכנעים שהייתה שם נגיעת יד. הנה הכדור שמגיע לקוקו, אין פה נגיעת יד, מתאוס גולש על הכדור. רוצ'ט מאבד את זה באזור המסוכן, אנסה שם מחפש את השער, ואופיר חיים הכניס את אדריאן רוצ'ט כדי שיעזור לו להשוות, לא כדי שהוא יעזור לרעננה לעלות ל-2-0. רוצ'ט מסתנן, אבל אין שום בעיה לעידו לוי לעצור אותו. גנם מוריד את זה יפה מאוד לדסה. עדיין אור דסה, בצד שמאל נמצא אנסה, הכדור אליו, אנסה נכנס לרחבה, מרים ראש, בועט, לא מוצא את המסגרת, אבל תראה, שלושה שחקנים, שלושה חיכו, אבל כמה מהר, כמה מהר רעננה יצאה סוף סוף. ועכשיו איבוד כדור, ואנסה יכול ללכת כל הדרך עד הסוף. אנסה עם הכדור, עכשיו רוחב, עכשיו רוחב. תומר לבד מחכה למסירה. הנה אנסה מוסר, וחזרה מצוינת של מחמוד יוסף שמרחיק. זה לא נגמר, דסה חייב להפקיע, והצלה גדולה של ישראלי, זה עדיין בתחומי המגרש. גנם, גם זה לא נכנס. רעננה פספסה פה הזדמנות להגדיל ל-2-0. עכשיו אולי אפריאט יעשה משהו. הנה ידין יוצא אליו, הוא מתגבר עליו, הוא גם בועט לשער החוצה. הלך סביר בהתחשב במה שראינו עד עכשיו. מחמוד יוסף יוצא, במקומו נכנס פדידה. אני חושב ששריקות הבוס של כפר סבא, לא כי פדידה נכנס, כי הוא הוציא את אחד השחקנים הסבירים שלו, מחמוד יוסף. ורעננה רוצים להשיג שער שני, דסה לא מדייק. חצי שעה של כדורגל לפנינו, שתי הקבוצות מבינות את חשיבות המשחק. הנה ההזדמנות של כפר סבא, והנה שער השוויון. איזה יופי של גול. פדידה, חצי דקה אחרי שנכנס, משווה ל1-1. איזה גול גדול, ואיזה חילוף של אופיר חיים. יותר בינגו מזה לא יכול להיות. 1-1, עומר פדידה, כמה הוא חשוב להפועל כפר סבא. עכשיו כולם יודעים. קורצקי, אולי יחזירו עוד בלם אחד שעשינו עכשיו אחרונית. בוא נחמיא אבל למאמן שעשה את החילוף.